אדם לא ילך בעולם הזה כמו עיוור. אתם יודעים, לפעמים יש מצב שאתה רואה מישהו שהוא מנסה בכל הכוח לעשות הכל כדי שתשים לב למשהו. למשל, אישה לפעמים מנקה את הבית או סדרה, היא מנסה למשוך את תשומת לב של בעלה שהוא לבד יבוא ויגיד וואו. אבל משום מה, הבן אדם לא משדר מה שנקרא, הוא לא... אז אתה מנסה להזיז עוד משהו ועוד איזה דבר כדי לגרום לו ולגרות לו את העיניים, מה שנקרא, שכן יסתכל וכן ישים לב. זה יכול לקרות לכל אחד מאיתנו. אנשים אפילו לפעמים קונים איזה, אנחנו לא שמים לב, אנחנו לא ערניים לשטח. אנחנו חסרנו קצת בעבדה לרחה כמוך בקטע הזה של חבר קנה אפילו איזה נעל חדשה, לא יודע מה, והוא מצפה שתגיד לו וואי איזה יפה, בסדר, איזה חולצה יפה, לא משנה. הוא קנה רכב, הוא הזכיר אפילו דירה, רק הזכיר, הוא מצפה שתגיד לו, שכאלה באים לחנוכת בית, מזל טוב, מזל טוב הולכים. בואי נה, דירה יפה, תשמע, טוב טעם, ברוך השם, מקום טוב. תן לו את ההרגשה של עשיתי מעשה טוב. העסקה שלי הייתה טובה, הייתי חכם. פעלתי בחוכמה, מה שנקרא. זה דבר, רבותיי, שהוא מאוד מאוד חשוב. חז"ל אומרים, לעולם תהיה אדם דעתו, דעתו של אדם מעורבת עם הבריות. מה זה נקרא דעתו של אדם מעורבת עם הבריות? אל תגיד לחבר שלך את מה שאתה רוצה לומר, תגיד לחבר שלך את מה שהוא רוצה לשמוע. נתתי לכם על זה כמה פעמים דוגמאות. חבר שלך קנה אוטו, קנה בית. יש כאלה תמיד החכמים של אחרי מעשה. למה קנית? למה לא שאלת אותי? איי, איי, איי. בשביל מה עשית את זה? למה הרסת לו את הכל? בוא נאמר ככה, בוא נאמר את האמת, שגם אם הוא היה בא אליך, יכול להיות שהיה לדפק יותר, ויכול להיות שגם לא היית עוזר לו, אז לא מלבל את המוח. מה הקטע הזה? להראות שכאילו, תשמע, אני הסוחר, למה לא עברת דרכי? תשמע כל הסיפור הזה, הבלבול מוח הזה. לפני שהוא קנה, אין לי בעיה, תגיד לו את זה לא טוב, את זה אל תקנה. אחרי שהוא קנה, תגיד לו, תשמע, אח שלי, מה שקנית, הכי טוב. ועשית עסקה מצוינת. עשית עסקה נפלאה. איפה הגמרא אומרת את זה, אתם יודעים?